הקדוש ברוך הוא נגלה אל שמואל הנביא. היום אל השם אל שמואל, עד מתי אתה מתאבל אל שאול ואני מאסתיר ממלוך על ישראל? מלא קרנך שמן, ולך אשלחך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. ישי, היו לו שבעה בנים. ישי היה ראש הסנהדרין. ישי הגמרא בסנהדרין דף ע"ו אומרת עליו, יוצא באוכלוסה ונכנס באוכלוסה ודורש באוכלוסה. מה פירוש? אוכלוסה זה 60 ריבו. וישי היה שר, אומר רש"י, על 60 ריבו. דהיינו, 600,000 איש. ישי, הוא היה שר שלהם. היו לו שבעה בנים. שמואל מקבל הוראה מהקדוש ברוך הוא, אני מאסתי בשאול המלך, לך לבית לחם, שם אני אגיד לך את מי למשוח. ויאמר שמואל, איך אלך ושמע שאול והרגני? אני הולך משוח מלך, יש מלך קיים בירושלים, הוא יהרוג אותי כי אני מורד במלכות. ויאמר השם, רגלת בקר תיקח בידיך, ואמרת לזבוח להשם באתי. תעשה תרגיל, תגיד באתי לעשות, להקריב קורבן להשם. וקראת לי ישי בצרח ואנוכי הודיעך את אשר תעשה, ומשחת לי את אשר אומר אליך. שמואל הנביא מגיע לבית לחם ומכריז ואומר, אנחנו עושים היום הקרבת קורבן להשם. ויחרבו כל בני העיר, כולם פחדו. למה? אומר הרד"ק, רבנו דוד קמחי, כשהנביא היה מגיע לאיזה עיר, כולם חיל ורעדה יוחזון. אם הנביא מגיע, סימן שאנחנו לא בסדר, והנביא בא להוכיח אותנו שאנחנו עושים מעשה רעים. שמואל מרגיע אותם, ויאמר שלום, לזבוח להשם באתי. שלום, אין לכם מה לדאוג, הכל בסדר. את מי הוא הולך? את מי הוא מקדש? מה זה מקדש? מזמין את ישי. הוא אומר לי, ישי, אתה שר על 600,000 איש. אתה ראש הסנהדרין, כמו שכתוב במדרש, ילקוט המחירי. אתה איש חשוב, אבל לפני שלא נסון, עד שאנחנו לא נמשח את המלך. אחד מהבנים שלך אמור להיות מלך. הוא מביא את שבעת בניו. הראשון, אליאב, היה גבוה קומה, יפה תואר. אומר הקדוש ברוך הוא באותו רגע לשמואל, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים ואשר יראה ללבב. הוא אומר, זה לא, עזוב, מאוס בעיניים, תביא את השני, את אבינדב. אומר הקדוש ברוך הוא, גם בזה לא בחר השם. מביא את כל השבעה. שואל שמואל את ישי, התמו הנערים? יש לך שבעה זהו? אומר המדרש, אמר לו ישי, תמו, אין לי יותר. אבל איך זה יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא אמר לי שאחד מבניך אמור להימשך להיות מלך על ישראל. אתה אומר לי, תמו? איך זה יכול להיות? ישי מגרד את הראש, אומר, נשאר אחד. אחד קטן, עוד שאר הקטן, והנה רועה בצאן. בצאן במדבר שם. ויאמר שמואל אל ישי, שלחה לקחנו, כי לא נסור. לא נסור לאכול את הקורבן, על באופו. וישלח ויביאהו, הוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. ויאמר השם, קום משחהו, כי זהו. עד כאן דברי הפסוקים. נשאלת השאלה, מורי ורבותיי, יש לו שמונה בנים, את השמיני הוא לא סופר. כשהוא שואל אותו, התמו הנערים? הוא אומר, תמו, אין לי יותר. הוא מחביא אותו, הוא מתבייש בדוד המלך. שמואל צריך להפעיל עליו מכבש ולומר לו, איך אתה אומר לי שאין? הקדוש ברוך הוא עכשיו מדבר איתי ואומר לי, יש לך בן שצריך להימשך להיות מלך. אתה אומר לי שאין? איך זה יכול להיות? שמואל ככה לוחץ על ישי, וישי מעלים את הבן השמיני, לא סובר אותו. כדי לקבל את התשובה, בואו נחזור למגילת רות. רות המואביה ונעמי חוזרים מארץ מואב אל בית לחם. רות יודעת שהיא אסורה לבוא בקהל. למה? יש פסוק בספר דברים. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. היא עד היום הבינה שהיא מואביה, אסור לה לבוא בקהל. יש איש אחד בגיל 400 שנה, קראו לו בועז. בועז אומר לה, גברתי הנערה, את מותרת לבוא בקהל. למה? עמוני ולא עמונית. מואבי
ולא מואבית. למה? כי הפסוק אומר, על אשר, על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצלכם במצרים. הגמרא בבמות עין גם עמוד ב' אומרת, דרכו של איש לקדם, ואין דרכה של אישה לקדם. כשבאים עם, האיש יוצא להביא לחם ומים. אישה תלך לקדם, לכן עמוני ולא עמונית, עלי אנשים עם טענות. כתוב שם ששאול שאל ואמר, היה להם לקדם אנשים לקראת אנשים ונשים לקראת נשים. חוסר צניעות, מה הבעיה? אז יגידו לנשים, לכו אתם תגישו לחם ומים לנשים. הגמרא שם בבמות ע"ז אומרת, כל כבודה בת מלך פנימה. גם נשים לא יצאו לקראת נשים. כל כבודה בת מלך פנימה. אישה לא יוצאת לרחוב. לכן בועז מגלה לרות ואומר לה, תדעי לך, את ראויה לבוא בקהל. כי כל מה שאמרה התורה מואבי ולא מואבית. רק גזרו, התורה גזרה על הזכרים, לא גזרה על הנקבות. כאשר רות חוזרת לנעמי, נעמי אומרת לה, תראי, אנחנו צריכים למכור את חלקת השדה של בעלך מחלון. וההלכה אומרת שאם יש גואל, הוא צריך לקנות את השדה. תלכי אליו בחצות הלילה. הזקן הזה בגיל 400 שנה היה ישן בשדה. למה? מפני שהדור היה פרוץ בגזל ובעריות. ובועז הזקן שוכב בחוץ. למה? להציל את הדור מקלקולים, מגזל ועריות. תלכי אליו, תגיד לו, תשמע, בוא תגאל את השדה שבעלי, כי אנחנו רוצים למכור אותו, ודרך אגב תגאל גם אותי, תתחתן איתי. היא הולכת אליו בחצות הלילה, והזקן הזה פתאום נבהל, מישהי נוגעת לו בחצות הלילה, והיא אומרת לו, תשמע, יש לנו חלקת שדה של בעלי שאני רוצה למכור, והתורה בספר ויקרא אומרת, אם יש גואל, הוא קודם, כדי שיקרא נחלת המת על שם נחלתו, אז אולי באמת תגאל אתה. ואז, כאשר הוא מסכים, והוא מתחתן איתה, והיא בת, והוא בגיל 400 שנה. חז"ל אומרים, הוא התחתן איתה באותו ערב, באותו ערב מת. המדרש אומר שחכמים אמרו, אם הוא מת באותו לילה, סימן שכל ההלכה הזאת טעות. הנה, איך זה יכול להיות? חי 400 שנה, רק התחתן באותו לילה של החופה מת? סימן שההלכה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, זה שקר חס ושלום. והראיה שהקדוש ברוך הוא העניש אותו. אם הביא לו אריכות ימים, איך הוא מת באותו לילה? לכן באו חכמים ואמרו, אין הבדל בין עמוני לבין עמוני, מואבי ולא מואבי. כולם אסורים לבוא בקהל, והראיה שהקדוש ברוך הוא העניש את בועז. אבל מאותו לילה כבר התעברה. מי נולד? נולד עובד. עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. עובד הוליד את ישי. ישי היה מארבעה צדיקי יסוד עולם. הגמרא בבא בתרא דף י"ז עמוד א', בשבת נ"ה עמוד ב' אומרת, ארבעה מתו בעטיו של נחש. ארבעה בעולם, לא היה סיבה להרוג אותם. למה הם מתו? בגלל חטא עץ הדעת. מי הם? בנימין, עמרם, ישי, כלאב. בנימין בן יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, וכלאב בן דוד. ארבעת אלה לא היה סיבה להרוג אותם. תוספות שואל, הרי כתוב בקהלת, אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחידה. אומר תוספות, ברוב בני אדם כאמר. אבל ארבעה אלה היו חריגים. לא היה חטא אחד שהם ימותו. אז למה מת ישי? ישי מת בגלל שהקדוש ברוך הוא בחטא עץ הדעת גזר מידה על העולם. אילולא זאת, לא היה סיבה שישי ימות. הוא מארבעה אלה שמתו זקים וברים, ולא היה סיבה להרוג אותם. הנה, ישי היה לו אישה. קראו לה ניצבת בת עדאל. הגמרא ככה אומרת, בבא בתרא, דף צדיק א', עמוד א', אמה דוד, ניצבת בת עדאל. התחתן איתה ישי, והוליד שבעה בנים. לפתע הוא נזכר שהוא בא לרות המואבייה. הוא אומר, אוי ואבוי, הוא אסור לבוא בקהל, ואיך הילדים האלה באו, הם אסור לבוא בקהל. אמר לאשתו ניצבת, מהיום אנחנו נפרדים. לא מתגרשים, פרודים. כמה פרודים? שלוש שנים. לא נוגע בה. נשואים, אבל לא מתקרב
مليا لفراج من منا أمر أني بكبيك درالي أني هو بان روتا مواليا أسور لنا هو بكهال روشة سندرين 7,600,000 إيش بخور زوض عمر لا أنه زيو لا يخل لها بيوتر الذين بترحيك من الله هنا يا حرش الرشاني سلس رعيون بموحو أخا عمر هرمع مبانو ربنا من أحيان عزريا نبي زاحدة بسفرو متبارك ديموت هو عمر יש משנה בקידושין דף סמכתת רבי טרפון אומר יכולים ממזרים לטהר הרי ממזר אם הוא נתחתן בנו ממזר והבן של הבן ממזר עד סוף כל הדוד ממזר אין לו תקנה מה יעשה? אומר רבי טרפון זה הלכה אומר רבי טרפון הממזר נושא שבחה כנענית הרי ממזר יכול להתחתן בשבחה כנענית הבלעת כמותה הבן גם הוא יעבד כשאדונו משחרר אותו, ניגר וגייר, הוא נהיה יהודי קשר לכל דבר. אומר ישי, הוא אסור לבוא בקהל. הוא אומר, יש לי שפחה כנענית, אני אלך להתחתן איתה. הבן מה יהיה? עבד. אחר כך אני אשחרר אותו. כשהוא משתחרר, זה עובר תהליך גיור, נהיה יהודי קשר לכל דבר. ככה אני אעשה. הלך לשפחה שלו, אמר את שמעית, תור ימי, אני מתחתן איתך. אדוני, זה צדיק יסוד עולם, ראש הסנהדרין, הולך להתחתן איתי? הלכה סיפרה לגבירה שלה, לצוות בת עדיין, אמרה לה, את יודעת, ישי, הבוס, הוא אומר שאני יכול לשלוט איתו, להתחתן איתו. איזה? אמרה, תשתו. אמרה לה, לצוות, שמעי, תתכון לי לחתונה, אבל באותו לילה, תצאי, אני אכנס במקומך. ואתם בעיה, מה שתגידי קדוש. היא התחלה כבר, קנתה לה קישוטים, מתלבשה יפה, הלכה לעשות קניות, שופינג, כן? אתם יודעים איזה שופינג? היא התכוננה לחתונה, עשתה קניות. באותו לילה, חושך, אמר לצוות, אופ, תיכנסי, היא יצאה. ישי חשב שהוא נמצא עם מי? עם השפחה. מי? מצוות בפנים. והנה, על האחד לשעה חודשים, היא בהיריון. ישי שומע, מה? את אשת איש, והלכת עם גבר אחר? נולד ילד, זה מזר. קראו לו דוד. קמו הבנים השבעה, רצו להרוג את האמא, ולהרוג את דוד. אתה הבאת לנו, הבאת לנו ממזר לעולם? מה עשית? ככה את בוגדת באבא הצדיק, היא שותקת, לא מדברת מילה. אמר להם ישי, אל תגעו בו, אל תגעו בה. זה הילד הזה, דוד הזה, ישלח אותו למדבר. לא יהיה פה. כל הזמן רועה צאן. אני לא רוצה לראות אותו. למה הוא שלח אותו למדבר? אומר השפתי כהן בפרשת בישר. על הפסוק, עשיו בא מן השדה והוא אומר ליעקב, הנחיתני נא מן האדום האדום הזה. יעקב אומר לו, מכרח היום את בכורתך לי. אומר לו, עשיו נא, אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? שואל השפתי כהן על התורה, גיל 15 הולך למות? החיים לפניו. והוא אומר ליעקב, נא, אנוכי הולך למות. איך הולך למות? אומר השפתי כהן, עשיו אומר לי יעקב, אני כל היום ביער, יש שם עריות, דובים, נמרים, זאבים, אני לא יודע אם מחר אני חוזר לפה. תן לי לאכול, בוא נאכל היום, מי יודע מה יהיה מחר. אומר השפתי כהן, זו הסיבה שישי שלח את דוד למדבר, ליער, לרעוד את הצאן, הוא ציפה וקיווה שיום אחד הוא יקבל בשורה טובה, שדוד נטרף על ידי חיה רעה. הוא אמר לך לשם הלוואי ולא תחזור מי צריך ממזר בעולם חס ושלום אז הוא אמר לו לך לשם הוא מחכה לבשורה הטובה שהוא יותר לא יחזור דוד המלך כל מה שאני אומר לכם כתוב הדברים לוקחים מספר ויבק יוסף כותב את זה הרב לייב ספר התודעה הרב עובדיה בספר חזון עובדיה הביא את זה בקיצור נמרץ
הרב שלמה לוינשטיין חוזר ומעתיק את כל מה שכתב בספר ויגיד כיוסף. דוד המלך לא חוזר הביתה. אבא אמר לו, אתה שם, לא בא לפה. לא רואה אותך יותר. הוא הולך לשם בלילה, ביום, בקיץ, בחורף, בסתיו ובאביב ובמדבר. הוא יושב בחושך דוד המלך, רואה את הכוכבים, מדבר עם עצמו. ואז הוא מחבר למנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידם מגיד הרקיע. כי יראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר קוראת. כל הזמן הוא מסתכל על הבריאה, מתחבר אל הקדוש ברוך הוא, מתקשר אל הקדוש ברוך הוא, יושב בודד בגלויה. בבית לחם, אם הייתה גניבה, מה כולם היו אומרים? יש גנב אחד, רק הוא. מי זה? הבן של ישי. הוא גונב את הדברים, בורח לו בזמן. ודוד המלך מביאים אותו אדוני שלם. הוא אומר, לא גנבתי, לא עשיתי כלום, רק אתה גנב. הוא משלם. ואז הוא מחבר מזמור סמך ט' למנצח על שושנים לדוד. הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש. טבעתי בבן מצולע ועין מועמד. באתי במעמקי מים ושיבולת שטפתני. יגעתי בקוראים יחר גרוני, קנו עיניים יחל אלוהי. רבו מסערות ראשי, שונאי חינם. השונאים שלי יותר הרבה מסערות ראשי. עצמו מצמיתי, אויבי שקר. אשר לא גזלתי, אז אשיב. כל מה שאני לא גוזל, אני משלם. כל גניבה שהייתה בבית לחם, בעל מלך, ישר למדבר, בוא אני משלם. הוא משלם. מוזר הייתי לאחי ונוכלי לבני אמי. מה זה מוזר? ממזר. הם חושדים שאני ממזר, ריבונו של העולם. כי קנאת ביתך אכלתני, אוכלים אותי האחים שלי. וחרפות חורפיך נפלו עליי, ואבכה בצום נפשי, ותהיל החרפות לי, ואתנה לבושי שק, ואהי להם למשל, יסיחו בי יושבי שער. כולם בבית לחם מדברים עליי. ראית את הבן של ישי, זה לא הבן שלו. זה ממזר, זה גנב, כל הזמן אבא שלו זרק אותו מהבית, נמצא כל הזמן במדבר ביער. כולם מדברים עליי, ריבונו של עולם, מה יאסוף? אבל דוד המלך, גם כאשר הוא במדבר, עמל בתורה. הגמרא בסוכה דף כ"ו עמוד ב' אומרת, הוא היה רואה את הסוס שלו, ישן כל 60 נשימות. הסוס, כל 60 נשימות מתעורר. 60 נשימות מתעורר. כמה זה 60 נשימות? יש כמה דעות, אחת מהדעות חצי שעה. ישן דוד המלך, אמר, אם הוא יכול גם אני יכול. דוד המלך היה ישן חצי שעה, קם ללמוד תורה. חוזר לישון. חצי שעה, קם ללמוד תורה. הוא אומר, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקיך. הגמרא בברכות דף ג' אומרת, אמר דוד, מעולם לא עבר עליי חצות לילה בשינה. מעולם לא היה לילה אחד שבחצות הלילה לא הייתי אחר. למה? למה דוד המלך תפס את חצות הלילה? כותב בספר מקדש מעט. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, כאשר סבתא שלי רות באה בחצות הלילה לבועז והבהילה אותו, אם הוא היה מקלל אותה, אם הוא לא היה מתחתן איתה, לא הייתי בא לעולם. ריבונו של עולם, אני מודה לך על אותו חצות לילה שאתה עזרת שבועז בן 400 שנה יתחתן עם הסבתא שלי רות. לכן חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקיך. כל לילה לא שלם לא יעבור עליי, ריבונו של עולם. כל חצות לילה אני אקום להודות לך על הלילה הזה שבועז הסכים להינשא, לקחת את הסבתא שלי רות. מורי ורבותיי, הגמרא בסנהדרין דף צדיק ג' עמוד ב' אומרת, הפסוק אומר על דוד המלך, יודע נגן וגיבור חיל, איש מלחמה, ונבון דבר, ואיש תואר, והשם עמו. ופשוט מה חושבים? יפה תואר, גיבור עם שרירים, יודע נגן, מוזיקלי. הגמרא אומרת, לא, זה הפשט. יודע נגן במקרא, גיבור חיל במשנה, ואיש מלחמה שיודע לסב ולתן במלחמתה של תורה, ונבון דבר במעשה טוב.
איש תואר בתלמוד, והשם עמו, שההלכה כמותו בכל מקום, בכל ויכוח הלכתי, השם עמו. היום אומר, מי צודק? דוד המלך. גם כאשר הוא היה במדבר, לא פסיק פומם מגרסה. הסבל הזה, החרפות, הבושות, הביזיונות, נמשכו 28 שנים. במשך 28 שנים, כולם יודעים, זה בן ממזר. על דין 28 ידעו שדוד המלך הוא ממזר. יום אחד שמואל הנביא מגיע. יום אחד שמואל הנביא מגיע והוא אומר שהוא בא למשוח את אחד בניו של ישי. ילקוט המאחרי אומר שישי פחד, הוא אומר, הוא בא, בטח בא לספר לכולם שיש לנו בן כזה, שבא לספר עליו בכלל, נעלים אותו, הוא לא קיים. אז כאשר הוא מעביר את הראשון, את השני, הוא שואל את תמו הנערים, וישי אומר לו, כן, אין אף אחד. הוא אומר לו, אבל השם אמר לי, יש לך בן אחד. הוא אומר, אך שער הקטן, נשאר אחד, הוא שם. אמר, תביא אותו, לא נסום עד שהוא יבוא. הלכו להזריק את דוד, אמרו לו, שמואל הנביא בא מחפש אותך. אותי? הוא רץ מיד, היה לו בגדי סחבות, מוכלך כל הזמן במדבר, יום ולילה הוא שם. מחליט בגדים, האמא לי אומרת, דוד, למה באת? מה קרה? אני לא יודע, אמרו לי ששמואל הנביא מחפש אותי. אני לא יודע מה הוא רוצה. היא אומרת, אני אלך עמוד ושמור על הבן שלי, מחוץ לאוהל, לשמוע מה הוא רוצה ממנו. והנה שמואל הנביא רואה את דוד אדמוני, הוא אומר, אוי ואבוי, שופך דמים כמו עזב. רוח הקודש עונה לו ואומרת לו, הוא אדמוני, עם יפה עיניים. מה זה עיניים? עיני העדה זה הסנהדרין. הוא יהיה שופך דמים, הוא יהרוג את אומות העולם, לא על עצמו, לא על דעת עצמו. עם יפה עיניים, כל דבר הוא יתייעץ עם הסנהדרין, אדמוני, נכון? עם יפה עיניים. והיה עם מעיני העדה. מי עם מעיני העדה? הסנהדרין. והנה שמואל יושב ודוד עומד. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קום משחרר. מה זה קום? הוא אומר לו, שמואל, משיחי עומד ואתה יושב? המשיח שלי עומד ואתה יושב? אז מה אם אתה נביא? תקום! קום משחררו! שמואל עומד, קבל פקודה מהקדוש ברוך הוא. גם הוא עומד. לקח את הקרן של השמן. השמן עלה לקראתו. משך, שפך את השמן על ראשו של דוד. השמן פתאום נהיה גושים של מרגליות והתמלא פח השמן מחדש. כל הקהל הריע, יחי המלך, יחי המלך. בפתע שומעים כל אישה בוכה. לא מבינים, מי זו האישה שבוכה? מצאים החוצה. רואים את מצא בברכה, היא אומרת, 28 שנים שתקתי, כולם אומרים שהבן שלי ממזר, שאני בגדתי בבעלי, היום הוכח שהבן הזה צדיק בן צדיק, כשר המהדרין ענק שבענקים, הקדוש ברוך הוא בחר אותו מכל הבנים שלי והכתיר אותו להיות בגיל 28 שנים מלך ישראל. הבנים שומעים את האמא בוכה, יצאו אליה בראש משפל. כולם התביישו, אמרו, אמא סליחה, 28 שנים ביזינו אותך, חשדנו בך שאת בוגדת באבא ואת שותקת. רצינו להרוג אותך ולהרוג את דוד.
תעינו. היא באה ואמרה להם, אבן מה עשו הבונים? אבן מה עשו הבנים? הייתה לנו שפינה. אתם מעשתם בו במשך 28 שנים באבן היקרה הזאת. הייתה לנו שפינה. היום הוא מלך עליהם. הם אמרו, מאת השם הייתה זאת. היא נפלט בעינינו. אבל זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. כל הפסוקים שבהלל האלה מדברים על דוד המלך. מוריי ורבותיי, יכלנו לחשוב שדוד המלך באותם רגעים אמרנו, עשיתם אותי, ככה רדפתם אותי, ככה חשדתם לי, עכשיו קיבלתם את התשובה, קיבלתם את המכה. הוא מחבר מזמור. איזה מזמור הוא אומר? שיר המעלות לדוד. השם לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני. אומר הירושלמי בסנהדרין, לא גבה ליבי בשעה שמשך אותי שמואל להיות מלך. אמר ריבונו של העולם, אתה יודע, בשעה שהוא משך אותי, פעימת לב אחת נוספת לא היה לי. ולא רמו עיניי בשעה שהרגתי את גוליית. שום דבר, ריבונו של העולם, אתה יודע, אין לי נקמה. ולא היה לי גבהות לב. נשארתי אותו דוד. נשאלת השאלה, איך יכול להיות? מאיפה דוד המלך שואב את הכוח הזה? מבזים אותו 28 שנים, ועכשיו כולם מקבלים סתירה בפרצוף, שהוא מלך על ישראל, כשר למהדרין, הוא אומר, לא גבה ליבי. אין לי שום גבה. אתם יודעים מה התשובה? הוא ממשיך ואומר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. נתאר לעצמנו, אדם יוצא מפתח תקווה, נוסע לכיוון ירושלים. אשתו שואלת אותו, יוסי, איפה אתה נמצא עכשיו? הפלאפון מתקשר כל פעם, איפה אתה? אני בשדה התעופה. וממשיך לנסוע. יוסי, איפה אתה? אמר, עכשיו אני שער הגיא. אחרי 5 דקות, עוד צלצול. איפה אתה? צומת שורש, בית מאיר. אחרי צלצול, איפה אתה? בקסטל. אחרי 5 דקות, איפה אתה? אבל כמה שאלות, אנחנו קצת שקל. איפה אתה עכשיו? נכנסתי לירושלים, ברוך השם, יופי. זה אדם גדול. אם תינוק הולך עם אמא שלו, נוסע איתה באוטובוס, שואלים אותו, מותק, איפה אתה נמצא? עכשיו, אצל אמא. אחרי 30 דקות, איפה אתה נמצא עכשיו? ליד אמא. אחרי 15 דקות, איפה אתה נמצא עכשיו? הוא לא מכיר שום מקום, הוא יודע דבר אחד. אני נמצא ליד אמא. כשהוא חוזר הביתה, שואלים אותו, איפה היית היום? הוא לא יודע להגיד, הייתי בירושלים, הייתי בקסטל, הייתי בית מאיר, צומת שורש, הוא לא מכיר כלום. איפה היית כל היום? הייתי אצל אמא. דוד המלך אומר, גם כשהייתי במדבר, תמיד הרגשתי כאני כמו תינוק, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. תמיד הרגשתי שאני אצל אבא שבשמיים שומר עליי. גם היום, שמליכו אותי להיות מלך על ישראל, מה אני מרגיש? אני מרגיש שאני נמצא אצל אבא. אין לי שום גאווה. זה לא שפעם הייתי במדבר, היום אני מלך. אז הייתי אצל אבא, והיום אני אצל אבא. תמיד הקדוש ברוך הוא מחזיק אותי כגמול עלי אמו. כגמול עלי נפשי. זה מוריי ורבותיי, זה דוד המלך, זכותו תגן עלינו, שההלכה הברורה היא עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים לקראת חג השבועות, חג מתן תורה. אפשר לחשוב שמתן תורה זה היה איזה מאורע היסטורי. לפני 3,000 שנה שחלף והלך. מתן תורה זו הערה קדושה שמתעוררת ומתחדשת מדי השנה בשנה. כמו שאמרו במדרש, בפסיקתא,
בירקוצ'י בונים. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אמרו לפניי 10 דיברות מדי שנה בשנה, בחג השבועות, ואני מעלה עליכם כאילו אתם עומדים בהרסים. חג השבועות זה מתן תורה, זו הערה שמתחדשת ומתרגשת עלינו מדי שנה בשנה. זו ההזדמנות שלנו, מורי ורבותיי, להתקדש, להתעורר ולהתחדש ללימוד התורה. כשאנחנו מקבלים את חג מתן תורה, זה צריך להפיח בנו כוחות מחודשים, רוח תקווה, להמשיך הלאה, ללמוד תורה, ללמד תורה, לשקוד על התורה, לבוא לקבוע עתים לתורה, לשמור מצוות, לעשות חסד. יהי רצון, מורי ורבותיי, שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, שיהיה לכולכם, לכל עם ישראל, חג שמח בעזרת השם. נזכה כולנו לקבל את התורה הקדושה בשמחה. אמן.